ערפאת לבין גורמים ישראלים בכירים, ידיעה שמסר בתחילת הערב נביל שעת, משוללת כל יסוד. תחילתו של הביקור הזה היום אחר הצהריים. ב-14:50 נחת ראש אש"ף באל-עריש, בצד המצרי של הגבול. נשיא מצרים חוסני מובארק נפרד ממנו, וערפאת עשה את הדרך במכונית צרד לעבר מסוף הגבול ברפיח. היושב ראש התקבל בשמחה רבה, ובעיקר בצפיפות רבה. הוא לא הספיק לזכור את משמר הכבוד של המשטרה הפלסטינית שהוצב במקום. שומרי הראש שלו הדפו את הקהל ופינו לו מקום. ערפאת ניסה על הכתפיים לשניות אחדות, והוכנס במהירות למכוניתו, משם יצא לעזה. שיירת המכוניות עשתה את דרכה אחר כך בין רפיח לעזה, כשערפאת עומד מחוץ לגג המכונית מעת לעת, ומנופף בידו לשלום לקהל שנאסף בצידי הדרך. נאום ערפאת בעזה היה נאום מתון, את עיקר דבריו הקדיש היושב ראש למשפחות החללים הפלסטינים, והבטיח עוד נתפלל בירושלים לזכרם. הנה קטע מהדברים כפי ששודרו מוקדם יותר על ידי כתבנו אהרון ברנע. אחיי, אהוביי, אהוביי, משפחתי, אומר ערפאת. אנחנו עכשיו ביום זה נפגשים יחד על אדמתה של פלסטין, אומר יאסר ערפאת. הימין לא הצליח לשתק בינתיים את ירושלים, למרות כמה הפגנות קטנות בעיר וחסימת כביש ירושלים יריחו. כל המפגנים שנעצרו בהפגנות שוחררו, פרט לאחד. על כך כתבתנו רינה מצליח. יום שישי בירושלים עבר בניגוד לציפיות בשקט יחסי. פעילות המחאה שחתמה את היום הייתה הפגנה סמוך לשער החדש. החום הכבד התיש את הצעירים, אז התברר שדגל ישראל הוא מוצר רב תכליתי. בבקשה, בבקשה מכולם, מי שלא מה לעשות. שלא כפי שציפו המארגנים, הגיעו רק כמה מאות שאומנם ניסו לחסום את הכביש וארבעה מהם אף נעצרו, אך ההפגנה התפזרה אחרי זמן קצר בשקט. משעות הבוקר המוקדמות יצאו תושבי כפר אדומים והסביבה וחסמו את הדרך מירושלים ליריחו. חסימות הכבישים נמשכו לפרקים עד שעות הצהריים, אבל שוב מספר המשתתפים היה מועט. שוטרים רבים נותרו מובטלים. היית מגדיר את היום ככישלון? כל כך מעט מפגינים היום? סך הכל היו חסימות בהרבה מקומות בדיוק לפי התוכנית. איזה כישלון? מה הכישלון? איפה הרבע מיליון? קודם כל אני אף פעם לא דיברתי על רבע מיליון, גם עכשיו אני לא מדבר על רבע מיליון. וכל עוד מערכת היחסים היא שרבין יוצא מכליו, אז אני רגוע. כשזה יהיה ההפך, אני אהיה מוטרד. ולסיום, מזג האוויר מחר ימשיך להיות חם ויבש בפנים הארץ והביל במישור החוף. עד כאן עדכון החדשות, מחר נמשיך במבצע השידורים המיוחד החל מהשעה 10 בבוקר. לילה טוב לכולכם.